לכוינן אס בייס חיינו ולרוימן אס בייס אלוהיכנו. כנס היסוד והקימויסי בעירס הכובויד ובחרדס קוידש נקבל את בני מורון ראש הישיבה שליטה. איך נזכה שבעזר השם יזבוח יעמוד לנו הזכות להעמיד ביסר תויגף וביסר עוז את המוקו עם תוירה הנפלא הזה. כה יאמר השם, כה יאמר השם, ישיבה הקדושו שהיא בייס חיינו, שהיא רוצם לפני אבינו שבשמיים לכוינן בייס חיינו. כשאנחנו נותנים ועוזרים כאן, כל פרוטה ופרוטה שנותנים מצטרפת לחשבון גדול למעלה בשמיים לבנות אבני בניין רוחניים לצד הקדושה. לכן הלב הזה שפועם עכשיו חזק זה כולם, הבה נקים את התורה כמו איסי נקים תורה ותפארתה, תורה בגדולה, כמו שכולכם למדתם בישיבה וקיבלתם והענקתם, זה הנושא. רבוי צי 35 מיליון שקל, רבוי צי כאן הערב הוקמה